מת. אסור להפיל. אופק, כמו שאנחנו מפילים אותך, אל תפיל אותנו. לא משנה, פיל אתכם דרור. עוד מעט. עוד מעט. אומייגאד, עוד שנייה נפלתי. מה אתה בונה את משוגע? אני? לא מעלי! זה יבאל, תופו פידר, יוב אני גרעת נחוי. מה? מה אתה מפחד ממני? בוא, בוא עם את הגבר, בוא. בוא נה. לא! אגר! יפה נברות. אסור לו להפיל. איפה הוא? אני שומע אותך. נשבע זה ריקוד של חמור. מה זה החרא הזה? היי, לך לך. אבל לא! שתיכם עליי? אגב, עד שאין לייק, יא. אני וואנה סיינו. מה יש לזה? זה צועק כל הזמן. כשאני צועק, אתם מתים. צק, אם אתה גבר. לא רוצה. צק, אם אתה גבר. לא רוצה, מה תעשי לי? אז אתה לא גבר. צועקים רק הגברים. בעיקר ככה. רגע... אופק, למה אתה תמיד בונה כמו ככה? אתה בונה מוזר. איך הם קוראים אופק? וטעות הפעלתי, באתי לצלף לך סנייפ, ראו את זה. לקי קד, שי... ילד, אפשר לעלות לטיק טוק? סבבה, רק שאני נותן עם פיצוץ. אני בשלוש! זוז! אני בשלוש. למה זה נכנס לי? אך, דפקתי את הרגל, למה זה נכנס לי? שתיים. נותר! די, למה אתה מתהדק הזה? מה יש לך? בוא נצחק עליכם, בוא. אני צוחק עליכם ככה. היי! טובות! יפן! אך! לך? הוא מפונה, יש לי. אני מת. יו. רגע, רגע. יו! וואו, אחי! מה?
טוב, נו, לא משנה, יפה. מה זכר? לא! אתה לא עוזר לסקן שלי! שמעת? הלכתי לשלוש לשאול אתכם! הראשון הוא מצליח, יאללה, זוזו! זוזו! הולכת לזוז! די! מה אתה נכנסתי? סתם, סתם. וואו! טוב, טוב, טוב. מה? מה? אחי, מה זה? יאו. לא! אוקיי. תמות! אתה מוכן? אני מת. אופק, אני בשלוש, לא להיכנס. תמות אמן, אופק, תמות אמן. לא באמת. רגע, אם אני אומר אופק, אז זה אני. לא נכון! אתה לא מקבל, אתה לא מקבל. אין לך פמפמפי, כן. איפה הוא בחמש? תודות! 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 די! די, אין לי אפילו פעם! די! די, שמה די! אולי תיקד, שי! די, דקה! דקה! מתחנן! מתחנן, די, פליז! מתחנן! באימא, די! אבל דקה, תן לי! יש לי חמש חיים, תן לי דקה למעלה, איך איתן? דקה. היי! באת לראות בי. באמת שאני לא רציתי להרוג אותך, אבל אתה חבר חרה. באמת, אחי, למה? למה? ראיתי אותך מחבל עליי! לא חברתי, אבל לא! אני צריך להגיד לשניכם, יגורים, יגורים. זהו, נמאס לי! אני נכנס! אולי, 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 אולי! שניכם עליי! אתם גרועים! אופה, אופה. יאללה, עכשיו אדי דאון. חברים. נתחמם ל... תביא תזכר! נתחמם היום, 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 בשלוש. תביא תזכר, אלה! איך זה לא פגע, אבל איך? אופק, רוצה לראות משהו? לא, אתה עם שילד, לא, לא, לא! יא מניאקי! הוא שם לי הילים, אבל למה שניכם עליי? באמת אני שונא את שניכם, לא כיף לשחק. תנו לי לשים מילים. ותעיף את המיניגן, תעיף את המיניגן עכשיו, תעיף את המיניגן עכשיו. או! תעיפו את המיניגן, אני שואף את המיניגן. די, אני לא יכול לשחק אתכם. די! תעיפו את המיניגן! אך, דפקתי את הרגל! מי שעכשיו עם מיניגן, קיק שמה קיק. ביי ביי. טוב, יאללה ילד, יצאתי, אני הולך לערוך את זה, נודך, אני לוקח את התיק של תוקפי עכשיו 30,000 צביעות, איזה גבר אתה, אלוהים ישמור. הקלטתי הכל, נודך. תביא את המיניגן! מה הוא אמר?
וואי, אתם יחד. אורה! תופי קונשו נדיעצו נפי דרכו יבושו נכו דרה קונשו נעשה בן מהו קפסה גרוב את יבושו נכו בדרה יבני ורפסל ברן על עלי ועלי נה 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 العلي ما انا نشوف العلي علي عبد الله نو عربي اسبال نو فلسطيني اسرائيل انا مفطره كفاره شلي كفاره ان كموني فو باش خلاص لا باقي لا باقي لا